המציאות שלנו, כאן, בגבולות 67, 48, או במזרח התיכון בכלל. ואתה מכיר את העמדות שלי? הפגינה עם הדגל הפלסטיני, שטה לעזה החמאסית עם אנשי המרמרה, חוגגת את שחרורם מהכלא של מחבלים. אז לפלסטינים תהיה מדינה וחצי וליהודים תהיה חצי מדינה. אני בהחלט מתייחס אליך כאל גידול סרטני שצריך להסיר אותו. לא מותר לך להיות בביטחון. אין זכות לחיים נורמליים לעם שכובש. במדינה הפלסטינית יש מקום ליהודים? תגיד כן או לא. יש מקום ליהודים? אדמת ארץ ישראל שייכת ליהודים הרבה לפני שבכלל אתם גיליתם את הקוראן הקדוש. אז תעשה לי טובה, שלנו. בני העמים חיים בפחד, לחוצים כמו לבה רותחת, והארץ שלנו כן הארץ המובטחת. הרבה מלחמות, הרבה מריבות, הרבה כללות, ואנחנו עם חזק ונמשיך עוד להיות. תמיד אנחנו כאן, המוגן ומוכן, לא נתפנה לעולם כל עוד זורם הדם. אלוקים איך רצו לפנות את הגולן. לא תזיז מלחמה, לא יזיז טיל אטום. הנשמה והאדמה מחוברים כמו חלום. רוצה להגיד, רוצה לצעוק די, להגן על המגן דוד עד סוף חיי. הרבה מדינות אסלאם יש בעולם, ועוד כמה לכולם, ורק אנחנו כאן נלחמים על חופן כה קטן. 2000 שנה כבר עברו מזמן, לא נשכח את ההבטחה מהתנ"ך שניתנה לאברהם, ואם לא ניגל בהוכחה ניגל אותה בדם. כי לך אתן את הארץ הזאת, כי לך אתן את הארץ הזאת, נחלת תעבור, כי לך אתן את הארץ הזאת. וואלק זאת המציאות, אסור לשכוח, ישראל בכוח הזכות ולא בזכות הכוח. נחיה פה או נמות, אין לאן לברוח, על כל פיסת התנחלות אי אפשר לסלוח. עזה ושומרון, יהודה וחברון, הדרום והצפון, הכל שייך לציון. כי איפה תמצא במדינה כזו קטנה חול דשא ופרח, כנרת ים ומלח, מדבר יער וקרח, אברהם הבן של תרח, מערת המכפלה, היסטוריה כה גדולה, כמה חיילים מתו פה בשבילה. תורידו את המדרכות, תורידו את המרצפות, תנו לי לגעת באדמה, תנו לי לגעת בחולות, ואנחנו לא נתקפל, כי המהות של יהודי היא בארץ ישראל. כי לך אתן את הארץ הזאת,